יועד פניגשטיין, הגדול מכולם. כולם מכינים היום סרטונים לכל אירוע בחיים. חתונות, בר מצוות, בת מצוות. אני אוהב את הבית, כותב שירים, עושה תהים, ימי ההתבגרות בעין, פתאום לדעת דבר חמיבה. לשפח זוגיות, נייפה את המציאות, לצו גורל יש משמעות, נחיה נועב לתמיתות. גיא שלי, אותך אני אוהבת, בברית עולם, הערב מתחייבת. חוגגת לי בת מצווה. רק לאירוע החשוב והסופני ביותר בחיי אדם, אף אחד לא מתכונן. יועד פניגשטיין, האיש הכי מעניין בעולם. תורי לעזוב את החלט, תעזוב בהחלט בצורה מחובדת. אין יותר דאגות, אין יותר תחושת שבר, היי אל הקבר. ברוכים הבאים להלוויה שלי הערב, אם יפטרתי מסרטן או בפגיעה של איזה רכב, תבכו כמו שצריך ותגידו איזה גבר, היי אל הקבר. ואז תגידו שהייתי טיפוס מוזר וגם קצת היפי, כי חקרתי ולמדתי וסרטים מעניינים עשיתי. מה קורה איתכם חברים? אל תהיו עצובים, אני לא מפסיק לחיות, אני מתחיל למות. ברוכים הבאים להלוויה שלי הערב, אם נפטרתי מסרטן או בפגיעה של איזה רכב, תבכו כמו שצריך ותגידו איזה גבר, היי אל הקבר. ברוכים הבאים להלוויה שלי הערב, אם נפטרתי מסרטן או בפגיעה של איזה רכב, תבכו כמו שצריך ותגידו איזה גבר, היי